ננה, אוהוי ננה, קדה שוח חולוי דנה, דדו ברימית דמם גרה דיד גורוזים תמי תנה, תבי ויסטוויסט ולסיירי, ויסטוויסט ג'אורי שיגני דנה, דדר אירנגב סחרם שקרידנם, נורד שיצוונדר תנדה תנה, תלביס אקרשים זה חווה עודה, תלביס בורטחה זה בנצ' קוי חנה, גוונצ'ס לא צוויץ, וזי סולי, גורית גורזה גרדף וואנה ורג'ניסטן, נג'ואריסטן, נג'וארו לי קוויץ וואנן, קוויפשי, שומה דקוויץ' נפצ'מי דידי ננאיס ננה, נרדפס גולשי מבקס נידי, אקרלי ויחאו גאנה, הוי דננה, אוהוי ננה, חרית חאוי זוגודה תנה, שיגת שיגת יגיד הנוטיות שלי על סיר תבי סאודה תנה, נמחריה, מיניאן זה, מידי לי יגיד את סכנה רוצה, שמי סחוור כסוארה, סוואוי סנאצו סטיין גוואנה, רוסחל תשי, סחל תיכדמס, ושפנידנן אלשי קנאבס, ג'וואר קצה, ג'אמס קנדמן, וואדי קצה אקליס קארה וסייבה חמישם חדוארה, נאם סמאלי דנה גבר לגנה, תץ תחי מבלניבית, הבורץ קנודה ובידנה, כלה חורדן דוויצבתי, כאן כאלה תחל שידנה גם צ'נלו, סחורה מקנה, אג'ארה לי ביחבו גנה, הוי דננה, קידו ננה, חוצ'ה חלס קארצ'י גנה, מוסול מוסול, לא צועה לא צועית קרמה, ניסלב סגה דנה, פיצ'י, חודותן גם צוער תלו לי ארצו צקו עודי גן דגנס, חורה, ניסה, דושם ניס תולף זה מבצ'גני לי ביחבו מרד, מבצ'גני לי, ביטם תפסה, לא תצירי צולה ביסוצלה, מבצ'גני לי ביטג'ארגו על זה, תראה ביקוצ'ה פורצ'גלה, מבצ'גני לי, ביטג'אלי קוויט, דג'אם גורו לי דדאיס ננה ג'אמה, פמרי מבוג'ירה, מום בשו אדם אבללה, מום תיקר אדם אמומנטה, דמין דודה, גם אבללה, סיסחל שיסחלי, חולו סיסחלי, אג'ארה לי ביחבו גנה, הוי דננה, אוהוי ננה, תתרה תביצעותי בשנה, חמיכל זכה עוברי, מלאכה משם רצתנה, חברנגה, כדאו מוכלה, זבצרם דמה חנה, חינוס תאושי, תפלי וחילה, צ'ולוקיס פרזו מרגלה, תנה, צ'ורוך גחמה, ציצה איתגה, גולו גונדה, את הדואלה, מפואלה, גמר תמה, רפר, גדמו מוכדה, גמר תמה, רפר, גם אחרי הגוב, אשי צ'גה פונצ'כה, שמה בוראו כדרה מנה, חמטמה, רפר גם אחלה, חמטמה, רפר דמה וואלה, מוכית ארזה דמו דבול סם, סיצרי דמה ארה, שגני, שגני צ'או קופקה, אג'ארה לביחה וגנה, הוי דננה, אוהוי ננה, ורצה מכוואלה גן דגנה, אגלי סחובה, אגלי רצובה, כמרה מתקיעו כווה, כמרה צ'מי, סיסחלי סיפורולית, אורח חני ארגן תוברה, איזה שלו מפרץ כאן, אבל איזה לרצי לפורט כאן, סיזמר, סיזמר מברונדה בה, שאתה ברתי דשורי בנה, אקסנת לבי צ'מי סיסחו, ג'רד קידו ארצ'ם קרנה מפו, שמה, שנגנה פלט מרד סתם גרנות ארד סתם כמנה, הוי דננה, אוהוי ננה, צער בגש לילי דאו על הגנה, סקק ולו, שמו דהתאו, צ'מי סום תקוע גנה צועלה, צ'מי חוולה, צוחה לבם, כוחה לבץ גנה צועלה, שני, סיטחוי, סיצות חליסטויס, כי חזיר שיסאו לדגאוור שני, תאר לי סימא חליסטויס, מרדית שם חליצ'או, חאוור שני, ג'ולי סג'יל דאון, שחל תסורי אוטוי, בסמדאוור צלציר ונח, כול גיר גאודי, כולם תגיר גאוד, כסתה חולץ, איתי תגונה, רומם קרי, אג'ארה לי קאודי גנה, סגרת ולסגאו, מולד סמאלי.